בסקייפ, כן. שלום, שלום. כן. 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 שלום. שלום. כן. שלום. פאלו לוי. הבת של לונדון. לא, אני לא זוכרת אותה. אני זוכרת אותך? שנה. תודה. את משפחה, נכון, מרים, מה יופי. זאת שלי, כן, אמא שלה, כן, נכון, הם קרובים, כן, כן. שלום, שלום, שלום. לא זוכרת. שלום. שלום. זה היה לפני הרבה זמן, כן, כן. שלום. אוקיי, שלום. שלום, שלום. שלום, אני לא יכול לשכוח. לא, אני זוכרת לך. אתה עוד בירושלים? כן, כן. גם אני. שלום. כן. כן. שנזכה לראות אותך. יהיה טוב לראות אותך. שלום יפה, מרים, אני מקווה שבפעם הבאה תהיו בינינו ולא שמענו. אוקיי. שניפגש. אני מקווה, כן. אני מקווה גם. כן. שלום. שלום, מדברת רודקה. רודקה. אני צוחקת. כן. כן. אני גם כן אומרת למה את לא באה. לנו כבר יותר קשה לנסוע. אותו גיל, את זוכרת את הימים הטובים? טובים, כן.